ברקוביץ' אליהו, אתה נאשם בעריקה משירות צבאי על פי סעיף 80א לחוק העונשין לפרק זמן של 846 יום. ניסיתי לשכוח, אבל לא יכולתי. העולם שתק והעולם היהודי שתק, למה? הייתה לך חובה לשרת, כמו כל צעיר וצעירה בישראל. הייתה חובה נוספת. נסיבות המקרה שלפנינו הן חריגות ביותר ומהדהדות את הימים בהם דם יהודי זרם באין מפריע ברחובות ובערי אירופה לדין ולדיין. נלחמתי הייתה במקום אחר. זה אף פעם לא היה רחוק.